בדבר כבוד ראש ממשלת ישראל, מר בנימין נתניהו. מכובדיי הרבים, ובראשם יושב ראש הכנסת, ידידי יולי אדלשטיין, אחיי ואחיותיי למשפחת השכול, אני יודע את כאבכם, אני מכיר את געגועיכם, 39 שנים אחרי נפילתו של אחי, היגון אינו מרפא. היגון לא הרפא אצל הוריי זיכרונם לברכה עד יומם האחרון. היגון אינו מרפא אצל מזל ואלי, והוא אינו מרפא אצלכם. וביום הזה העם משתתף ביגוננו. עם זקוף קומה מרכין היום את ראשו וגם את דגלו בהכרת תודה שאין גדולה ממנה לזכרם של יקירינו שנפלו. 23,320 חללי מערכות ישראל, יהודים, נוצרים, מוסלמים, בדואים, דרוזים, צ'רקסים. ביקשתי ללמוד מיהו החלל הראשון ברשימה הארוכה הזאת. שמו היה אהרון הרשלר, בן 23, תושב שכונת משכנות שאננים כאן בירושלים. ב-1873, לפני 142 שנים, תקפו פורעים ושודדים ערבים את השכונה היהודית שמחוץ לחומות העיר העתיקה. אהרון היה תלמיד ישיבה, שקד על תורתו. הוא קטע את הלימוד, הבריח את הפורעים, רדף אחריהם וניסה לתפוס אותם. הם ירו בו והוא נפצע פצעי מוות. הנה לוחם בשחר תחייתנו הלאומית שהסתער קדימה, ובמעשהו הנחשוני סימן את הכיוון לבאים אחריו. זו הפכה להיות דרך עמנו, מורשת נופלנו, בארגוני השמירה, בגדודים העבריים, במחתרות, בבריגדה, בצבא ההגנה לישראל, ובכל יתר זרועות הביטחון. בנינו ובנותינו נתנו הכל, גם את חייהם, כדי להבטיח את תקומת עמנו וביטחונו. ב-142 השנים הללו של מאבק עם ישראל לשוב לארצו ולבנות בה את ריבונותו, שדות הקרב כמעט ואינם מתחלפים, הצוררים מתחלפים, אבל ככל שמתגברים איומי אויבינו להשמיד את הבית, את מדינת ישראל ומה שקדם לה, כך מתגברת נחישותנו להגן על הבית. הרוח שמפעמת בנו לא נחלשה בחלוף השנים, והיא הולכת ומתחזקת. ראינו את הרוח הגדולה הזאת בקיץ האחרון במבצע צוק איתן. איזה אומץ לב, איזו רעות,
איזו התלכדות, איזו הקרבה. ראינו גם חיילים בודדים שבאו מן התפוצות כדי לשרת את מדינת ישראל בצבא ההגנה לישראל ונפלו במערכה. הם הותירו בחוץ לארץ משפחה וחיים נוחים ובחרו להתגייס ליחידות של לוחמים. הם אמרו, זה הבית שלנו, באנו להגן עליו. וכפי שנאמר כאן, כל כך בחדות, המוני עם ישראל חלקו להם כבוד בדרכם האחרונה. אחיי ואחיותיי בני המשפחות השכולות, אבותות הקשר שלנו לארץ ולמדינה איתנים ונצחיים. כמעט ואין עמים עם קשר של אלפי שנים למולדתם, ואין שום עם שנעקר מאדמתו, שהפר את כל כללי ההיסטוריה וחזר והקים בה את חייו הלאומיים. ישראל היא מקור חיינו, דם יקירנו ספוג באדמתה. וכשהכאב גואה וייסורי האובדן מתגברים, נתנחם בכך שהבנים והבנות נפלו בשליחות שאין נאצלת ממנה, להבטיח את קיום האומה. אני אומר את קיום האומה משום שאין עתיד לעם היהודי בלי מדינת ישראל. ויש לו עתיד אם נשכיל לשמור על מדינתנו. ביום הזה שבו היגון הפרטי שלנו נשזר בכאב הלאומי, נצדיע לגבורת הנופלים וננצור באהבה את זכרם. ונזכור גם את הפצועים שהגנו עלינו בגופם, נאחל להם החלמה מהירה ובריאות טובה. יהי זכרם של חללי מערכות ישראל ברוך לעד.